אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. על הכדור שיכול לתת את המסירה הזאת על הניטור של קליבלנד פעם שחר שקיע. אמיר על הבאזר! לא הנה נקודות שחר. של שחר אמיר, חדשות טובות להפועל חולון, היא חייבת עוד תרומה מהישראלים שלה בקוטה הערב. גרשון, טילמן עודר על אמיר, מקפיץ שני שחקנים, לוקח צעד לאחור, אוסטין טילמן, זה המשחק הכי טוב שראינו ממנו עד כה, ומסיים את הרבע הזה. עצר בהתחלה, אחר כך תקף, ותראו איך הוא שול, או פה איך הוא עוצר, נכנס לצבע, או מרים אותו. חמש מעכשיו, דיקי, ספנסר וייס, ספנסר וייס, מוריד את ההפרש. לחמש מלבד! תראה מה היכולת של איקי להריב את זלמנסון בפיק אנד רול. מהשלב הזה כבר כולם צריכים להתכווץ, ואז נותנים לקלה, והקלה לא תאמין. על קלאי. קולע. בדיוק. 57-52, הפועל תל אביב. נחכה אולי קצת יותר מדי. עמד, מקבל, יש לו זמן להרים את הזריקה הזאת עם הלוח, זה נכנס! זה נכנס! בעיקר הקהל, אז בואו נראה ביחד איתכם. בזמן, for sure. בוא נראה עוד זווית. איזו שלשה. 26, באר שבע, 17, גליל עליון, באר שבע עושה את זה. או, בריסקר מקשת העולם, מעולם אחר, זה משאיר המון זמן לספידי סמית על רגל אחת, וזה נכנס. ספידי סמית חותם מחצית התקפית מושלמת של הפועל ירושלים. כאן גור. כן, ירושלים, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים על ירושלים בצד ההגנתי שלה, ובתקופה האחרונה ירושלים גם... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,